75 שנות עצמאות אנרגטית מתחילות בבית הזיקוק בחיפה. בזן מתחילה לפעול עוד לפני הקמת המדינה, ועוברת לידיים ישראליות, כאשר המדינה הצעירה בונה את התשתיות שלה. המוצרים שלנו מאפשרים הקמת תעשייה כחול לבן. דלק סילוני מניע את מטוסנו, וגז בישול כבר מגיע לקיריים של כל בית ובית. אנו ממשיכים לספק למשק הישראלי את מרבית הדלקים כדי להניע את הכלכלה. התעשיות הפטרוכימיות מפתחות חומרים חדשניים בשיתוף פעולה עם מוסדות מובילים ומאפשרות ייצור כחול לבן במפעלים ברחבי הארץ. החקלאות הישראלית משתמשת בחומרים שלנו לטובת דשן, חממות ומערכות השקיה. קבוצת בזן מופרטת ואנו הופכים לחלוצים בחיבור לגז הטבעי, מקימים מתקן מימן לדלקים נקיים, משקיעים בצמצום ההשפעה הסביבתית, ומובילים את בזן על קדמת הטכנולוגיה עם תרומה משמעותית לתוצר הלאומי הגולמי ולתעסוקה בישראל. בשנים האחרונות אנו גאים להוביל קבוצה עם חזון חדש, להוות גשר לעתיד משק האנרגיה בישראל, עם השקעות במחזור פלסטיק ודלקים עתידיים. בסיפור של בזן ישנו גורם מרכזי שבזכותו אנו מצליחים, המשאב האנושי. 1,500 עובדים מסורים ובני משפחותיהם. גאים לספק עצמאות אנרגטית למדינת ישראל. חג עצמאות שמח.